אתה באמת אין לך כזה בצביעות, די. תביאי את זה לטריו רגיל, ארנה רגיל. אין לי כוח טריו, ארנה. בואו טריו, ארנה, ארנה, מה אכפת לך, אופי, כן, בואי נדע, אני דרף שאל אותך. תעלה, יאללה, אופי, אוי, קיבלתי פה את אינדיאנה ג'ונס. אינדיאנה ג'ונס? כן. מה זה? למה אני עובד נקודות? למה זה התאפס את הנקודות? מה הספר הזה? כי זה איך קוראים לזה? זה לא ארנה, זה לא רגיל, זה הבלו זירו. אופק, קח לי דר, אני כוח. אני אתחל לראות, אני לא בטלפון, אין לי כוח. יא, שימו ודי. לא, אבל זה לא רגיל, זה זירו בלו, ולא יודע איך הוא... זה זירו בילדינג? שימו! סטנת לי דר אופק. אופק! וואו! שים לא זירו... תשים בלי זירו בינדינג. הנה, רגיל. אולי. אופק, אני מאחל לך שלא יצטרף לך המחשב. וואי, וואי זה נוד. אחי, אכלתי לך מקושקשת עכשיו, למה? למה להרוס את המקושקשת? אני אוכל מקושקשת. וואו, איזה נוד, אחי. וואי, הרמתי את הבית. הדמות מפול גייז, שהוא איתה סטאפלוץ. שים רפי כבר, נו! הנה, זה הכניסי למשחק, מה יש לך? וואו, וואו. איזה קצבוני. תקימו, אני מצלם טיק טוק, בוא נרקוד, בוא נרקוד, אני מצלם טיק טוק. יאללה. קראו ריקוד, אני בוחר את האגבות של דייקיה. אני שם קושי. קושי דאון. קושי דאון. קושי דאון, קושי פיז, קושי קש. קושי קוקה, קושי קוקה. חכה רגע, חכה, איפה אתה? איפה אתה? אני פה. הנה אתה אופק. טוב, נצלם באמצע המשחק. מה הוא קרה באמצע המשחק? תקשיבו, אם אתם רואים שוטגן, תנו לי, בבקשה, אני... אני טוב לראות רצח עם שוטגן. אם יש לכם את השוטגן החדש, תביאו לי... למה, אני הבן אדם הכי טוב בארץ עם השוטגן החדש. נשבע, תתפר אחד, אחי. עם העירייה האדומה, עם העירייה האדומה, אף חלם. לא, לא יודע. לא, לא, טילטט. ג'ילדד, יאללה. בסדר, זה חלל שני, מה אתה בוחר? שומעים? אם יש לך את השוטגן הזה שיורה ארבע פעמים, אני... אין, עוד איזה... אני עוד זה, אני בסדר. אחי, נשבע, זה בן אדם הכי טוב איתו בעולם. אתם פשוט עבור לי בסטרייקר. מה, אני רוצה פוגע פעמיים? לא, סטרייקר. מה זה סטרייקר? אני יש כמו פעם. גם אני אוהב סטרייקר, זה לא אחי. אז תבחר אחר, מצטער. לא רוצה, מה אתה עושה? תביאו אופי לכם, אחי. אחי, אני לא, זה אני זה שהציל אותך מחמישה אנשים, לא אתה. אני מת, אני מת, אני מת, אני לא יכול לזוז. סלט אותו. אה, אז מישהו יעזור לי. זה יעזור לך, יש לה לידוק. אחי, אין לו, אין לו שקים הרגות עם הרגות. היא בורח להם, אחי. אה, לא סובל טריו, רנה. יא, אבל אחי, בטריו ארנה חייב לנחות ביחד, לא נחתנו ביחד, אני בא אליו עכשיו. אוקיי, זה תמיד מציל אתכם, אתה רק קצת... לא, אבל אל תלך לבד, זה אידיוטי, אחי, תעבור כולו ביחד, זה כל אחד למות אותי. הנה, השאלה שיש לך, אירוע שכמו שלא פה, איפה אתה, אבי, אני לא יכול עם זה. אה, אחי, זה נוב, אתה נוב, תקפוץ כבר. מה נוב, שם את הפה.
אחי, אתה קופץ, אחי, תקפוץ, תלעסק פה. אחי, אתה מת, אחי, במקום רגיל, לא בן צבאי. שמעתי שניסיתי ללחוץ על הבניין הזה, והגרם לי ללחוץ, לא יודע איפה. כן. אופק, גם אתה מהפינג עכשיו? כן. אז אתה עליו? יופי, טוב שלך. יש. וואי, איזה משחק טוב זה? יש לי 200 שניות על הקארד. בסדר, 200 שניות. טוב, 200 שניות זה הרבה. יו, משחק של כחול. לא, תשמור, תשמור לי. כאילו, תשתמש בו, אבל שאתה... איזה בעל, פה לי את הסטרייקר הזה, דופק כל מי שמה שלא מחמש לבית. תביא איתה, תמצא לי איך הוא לזה, מה שאני אומרת לך? אני יודע, אני יודע, בסדר, אתם... רגע, אני צופה באופקס. יש כאן גם, טוב, כאילו. אופק, אני בא אליך, שנייה, אני שם ביל. תלה. אז בואו נלך לקחת. לקחת אותו. לא! אני בא לאופק, אני בא לך. אני בשוק, אני בשוק, איזה נח, שכי, הורים... הוא ראית אותו! הוא ראית אותו! הוא ראית אותו! אוי, אתה אומר איתו! איזה דבר! טוב! מתו! טוב, טוב שלך, טוב שלך. וואי, אופק. וואי, אחי, אתה צורח כמו שוגע. אחי, אתה ראית? אתה ראית? נודר, נודר, אחי, זה המשחק הכי גרוע אי פעם. זה מראים לי, זה מראים... ראית שהייתה אמור להרוג אותו. אחי, היית רוק איתו בשנייה וזה הרים לך תנוק, איזה בסה. הנה. מכיר את זה כאן, בסדר, אתם לא מתנו. וואי, זה נובים, וואי, זה נובים. יואו, זה נובים. הם נובים, הם נובים רצח, נשבע. בסדר, הביאו לו את זה רגע. הם פה? אוקיי, לא משנה. הם לא, הם לא נובים. הם כוסים עם אחריהם. לא, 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 פוגעו מאחד. פוגעו מאחד. וואו, בבקשה. אה, כן, לא חורם. תמצאו אותי, אבנה, ששש, אני לא. אופה, טוב שלך, אחד עולה לך, וואן. סתמו, סתמו. אני לא אוהב את זה שהם מדברים. וואן, וואן. ביקשתי! בסדר, מותר לך את שורן. ביקשתי!